תודה רבה לדפנה על ההרצאה שלה, שתמיד כמעט בכל פעולה שלה ובכל מחקר מראה לנו את החשיבות ואת המרכזיות של מחקר שהוא יש בו גם אקטיביזם, גם רצון לשינוי חברתי, יש לו אמירה ערכית ומוסרית והוא גם סוחף אנשים נוספים אחריו. אני מתכבדת להזמין את דוקטור רוני הלפרין, שהיא נציגת החטיבה ללימודי מגדר התוכנית ללימודי מגדר, להבדיל מחטיבה. חטיבה זה לא ממומן, זה לא מתוקצב וזה בין כלאיים, אבל תוכנית זה כבר משהו הרבה יותר מרכזי, מוחשי, דומיננטי. וכן את המשתתפים של המושב האמפירי הראשון, רוני הנעלי. ואנחנו באיחור מסוים, אבל אנחנו נתכזז עם פחות סנדוויץ' לארוחת צהריים, אין הערות בשלב זה ושאלות. בבקשה רוני והמשתתפים. אני מתחילה. אני רוצה להגיד תודה על הזכות והכבוד שקיבלתי לעמוד בתור היורית של המושב הזה. לא הייתה לי הזכות ללמוד אצלך, אבל הייתה לי הזכות לשמוע אותך, ועכשיו לחזור ולהצטער על זה שלא הייתה לי הזכות ללמוד אצלך. זאת אומרת, אם הייתי יכולה לפצל את הזמן ולייצר זמן מקביל לכנס המאוד מרתק הזה, אז הייתי רוצה סדנה מרוכזת של כל התובנות האלה עד הערב. באמת, ככה אני מרגישה. הכותרת של המושב שאני עומדת בראשו נקרא מיניות, גוף ורגש בתקשורת. והנחת היסוד כמובן של הכותרת הזאת היא של המדיה הכתובה, אבל נדמה לי הויזואלית בעיקר, יש תפקיד שאי אפשר להפריז בחשיבותו, תפקיד עצום, על האופן שבו אנחנו לומדים מי אנחנו ואיך אנחנו, מבחינה מגדרית אבל כמובן גם מבחינות אחרות, והאופן שבו אני כאישה לומדת על הגוף שלי, על האופן שבו הוא צריך להיראות, על האופן שבו הוא צריך להתנהל בעולם, על האופן שבו הוא צריך להרגיש, על התפקיד, על הקשר הבלתי ניכר, אבל שהמחשבה הפמיניסטית יודעת לחזור ולהסביר אותו, בין האופן שבו אני מארגנת את הגוף שלי, ובין התובנות, הרגשות, עמדות הנפש שנובטות בגוף הזה, לכל הדברים האלה, לאופן שבו לכוח ולסדר שמבנים את הזהות המגדרית שלנו, יש אחיזה עצומה על הגוף, והגוף הוא המקום שדרכו הם כותבים את עצמם ומארגנים את עצמם ומאפשרים לנו לחשוב על המגדר שלנו כאיזה משהו טבעי ולכן בלתי נמנע ובלתי ניתן לשינוי. בכל הדברים האלה למדיה יש תפקיד עצום. אני שוב ושוב אני מתבוננת במסך הייצוגים האינסופי ושוב ושוב מוקרנים לי דימויים ונרטיבים שמלמדים אותי משהו על הגוף שלי, על המגדר שלי ועל אפשרויות התנועה שלי בעולם. המדיה חוזרת ואוכפת, חוזרת ומשעתקת את האפשרויות האלה, ולכן הקריאה של הייצוגים האלה וההבנה של המשמעויות שלהם והניסיון לחשוב באיזה אופן אני פורמת ומארגנת מחדש את מסך הייצוגים ולפיכך את מסך האפשרויות שלי הוא עניין חשוב. שלוש ההרצאות האלה שנשמע היום במושב הזה תורמות פרק נוסף וחשוב למחשבה הזאת, ובלי לבזבז זמן אני מיד עוברת להרצאה הראשונה, פרי עטם של דוקטור סיגל ברק ברנדס מהמכללה למנהל ודוקטור עמית קמה מהמכללה האקדמית בעמק ישראל, והם כותרת ההרצאה שסיגל היא זו שתגיש אותה היא הכי בנות שיכול להיות, דכאנות פטריארכלית בפרסומות למוצרי היגיינה נשית. בבקשה.